שלום לכם, אני נחמה דואג ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. הוא החל את דרכו הפוליטית עם הקמתה של ש"ס, ולאחר מכן התמנה לעוזרו של סגן ראש עיריית ירושלים ניסים זאב, ולימים הפך להיות יו"ר ש"ס. הפיגוע בבית הכנסת בירושלים התרחש בסמוך לביתו, והיום הוא ינסה להסביר לנו האם הממשלה עושה די כדי להרגיע את ההסלמה. לאחרונה, לאחר מספר רב של איומים בדף הפייסבוק האישי שלו על חייו, הוחלט להצמיד לו הבטחה. הוא בן 51 ואב לשבעה, ושלום לחבר הכנסת אלי ישי משס. שלום וברכה. תשמע, ימים קשים, המדינה מטולטלת, מטלטלת, הספינה הזאת נראית כאילו היא לא יכולה לגלים שמאיימים ממש לרסק אותה. מה צריך לעשות? תראי, באמת התקופה היא קשה, היא תקופה מאוד מורכבת. אם כי ידענו ימים קשים, את האינתיפאדה השנייה, מאות הרוגים יום יום, זה היה דבר גם כן נורא, הייתי אז בממשלה הראשונה של שרון, אבל עושה רושם שאנחנו נמצאים איזשהו תהליך בשילוב הבעיות המדיניות, המורכבות במזרח התיכון, מדינות ערב מסביב, זה בעצם שילוב. וגם קואליציה לא בדיוק שמתפקדת. ממש כך, גם הקואליציה בפנים, איזשהו סוג של שעטנס כזה, שכל דבר קטן שברירי ומאיים על האישיות. לא, הוא לא שעטנס, הם דווקא הומוגנים, הם בלעדיכם, אז יש הומוגניות מסוימת. לא, את רואה את המשבר, את החוסר אימון של ראש הממשלה, בבנט, בלפיד, עם ציפי, זה קואליציה שנכפתה עליו, נקרא לזה, בוא נאמר את האמת, זה המציאות כרגע, הוא לא היה בוחר, אם הוא יצא לבחור קואליציה אחרת, הוא היה בונה את זה שונה. לא היה רוצה אתכם בפנים. זה לא משנה אם הוא רוצה אותנו, ודאי שהוא היה רוצה, אבל הוא היה בונה קואליציה כך שיוכל באמת לנהל את הממשלה, כדוגמת הקדנציה הקודמת. אבל השאלה שלי באמת, כמו שאתה יודע, אני בפתיח אמרתי, האם לדעתך הממשלה הזאת עושה די על מנת לקרב את השלום, על מנת להביא לכך שבאמת נוכל להמשיך לחיות פה? אתה יודע, אני דור שביעי בארץ, אתה דור ראשון, עורך הלאומי תוניס, כאילו, מה אנחנו משאירים לילדים, לנכדים שלך? תראה, האמת היא שאני מכיר את התהליך המדיני הרבה מאוד. ישבתי לא מעט שנים במטבחון, בקבינט, בממשלות ישראל בחלק גדול מהממשלות האחרונות. כמעט חמישה תפקידים שונים של כהן. כולל סגן, כן, כולל סגן ראש ממשלה. נכון. ואני מכיר היטב את הנושא המדיני. לצערי הרב, כרגע אפשר להשים את עצמנו. כל פעם אנחנו תמיד הולכים עם ההלקאה העצמית, כאילו אנחנו הלא בסדר. אבו מאזן לא רוצה שלום באמת. אם היה רוצה שלום, אני אומר לך, בשיחות אישיות של נתניהו, או בממשלה הקודמת, שהוא בשל איזשהו תהליך. נתניהו? אבל נתניהו, כמו שאת שומעת. היה לי את השיחות בביתו בבלפור לא פעם ולא פעמיים, עוד שהייתי סגנו ושר הפנים בממשלה הקודמת. זה היה מזמן. כן, וגם בשיחות האחרונות שאני מדבר איתו. עכשיו כמובן הכל השתנה, את רואה את צוק איתן לפני, ואחרי אנחנו כולנו רואים, אבל הוא היה בשל איזשהו תהליך מסוים. אני חש שאבו מאזן פשוט לא מעוניין בתהליך מדיני, הוא לא מסוגל להעביר תהליך מדיני בתוך העם שלו, ולכן הוא כל פעם מוצא עילה אחרת ויוצא כנגד... אבל זה הפרטנר, זה הפרטנר, איתו צריך לעשות את זה. מעולה, אם הפרטנר הזה רוצה, עושים איתו, אם הוא לא רוצה, אז לא עושים שלום, שומרים על אזרחי מדינת ישראל. אז מה, לא יהיה, אז אין התהליך המדיני מת? אני תמיד אומר, צריך ללכת בשלב שאין לו את האומץ להוביל תהליך מדיני, לך על שלום כלכלי. תניח לרגע, אמר את זה גם בזמנו פרס, נשיא המדינה לשעבר, תניח לרגע את התהליך המדיני שהוא כרגע עולה, עלה או עולה על סרטון, לך על שלום כלכלי, שזה אינטרס של כולנו. אבל אתה יודע, אבל זה לא מה שרק מפרק את המדינה. בואו תראה את חוק הלאום שעומד על סדר יומנו. חוק הלאום הזה מסוגל, אתה יודע, לפצל את המדינה הזאת. אני חושבת שרוב האנשים לא מבינים את המשמעות של חוק הלאום. לצערי הרב, אם תתפרק הקואליציה, היא תתפרק על משהו שרוב התושבים לא מבינים על מה מדובר בכלל. ממש כך, הציבור לא מבין על מה מדובר, ומה כל הזעקה הגדולה, בדיוק. מה השבר הגדול, על מה פירוק הממשלה. כי אם רוצים, אז דוחים, מנסים להגיע לבנה, כמו שעושים בכל חוק. מנסים להגיע להבנה, לשנות, לתקן, לתחות למהלך כמה חודשים, להקים ועדה, לבחון, אלא אם כן מישהו רוצה פה לפוצץ את הקואליציה וללכת לבחירות. או שזה השותפים בקואליציה, קרי, לפיד, בנט, ציפי, או נתניהו בעצמו, או כולם גם יחד. כל התשובות נכונות במבחן אמריקאי. אבל, אני חושב שלמרות שלא מבינים כל כך, זה איזשהו טריגר לקבל החלטה. אתה תומך בו? אני עד פניו תומך בחוק. רק אבל... בגלל שמופיעה שמדינת ישראל היא מדינה יהודית? לא, אני תומך בחוק עקרונית, אבל צריך לעשות כמה שינויים. מה היית משנה בו? אני לא אכנס רגע לפרטים. לא, אבל... חשוב לי, הפרטים חשובים. שמדברים על כל המשמעות של המשפט העברי, ובתלמוד מתורת ישראל, המסורת, הרי מה הביא אותנו לפה? אנחנו בגלות היינו 2000 שנה. כל היהודים בתפוצות, זה בתוניס, זה במרוקו, זה בעיראק, זה ברומניה, זה בפולין, כולנו בתפוצות, באנו לפה. מה ששמר על העם היהודי אלפי שנים, זה תורת ישראל.
כך שמענו קהילות, בתי כנסיות, מגבעות טהרה, ותורת ישראל שמרה לקהילה היהודית. אז מה, מדינת הלכה אתה רוצה? לא, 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 ממש לא. אז מה אתה רוצה? ממש לא, זה שיבוא משיח. אני אומר דבר פשוט. הוא מתמהמה משהו. אני אומר, אף על פי כן. כן. תאמין, לא, אנחנו מאמינים, בוא יבוא. אבל אני אומר, אם כבר עושים את החוק, בוא נראה איך מתקנים את זה כך שאפשר יהיה באמת להביא קהל גדול וציבור גדול יותר. אבל גם כאדם חרדי, לא חשוב לך שמדינת ישראל תהיה יהודית ודמוקרטית, כאילו בנשימה אחת לומר את זה, עם זכויות לכל המיעוטים שגרים, כמו ברוח מגילת העצמאות שהייתה, זה פשוט מסמך מכונן. למה רוצים לשנות את זה? למה? ודאי שזה עניין של שווי זכויות. גם התורה אומרת את זה. תראי, הרמב״ם אומר למשל, דבר מדהים, לנחם את מתיהם, ערבי ישראל, כן. לבקר את חוליהם ולפרנס את עניהם. זאת אומרת, שותפות של שוויון לתת גם לב. זאת אומרת, יש אחריות לריבון על המיעוטים שבתוכו. אין ויכוח, אין ויכוח. להפך, תאמין לי, אני רוצה את השלום הזה. הלוואי שהיינו יכולים לחיות היום עם הערבים, ערבי ישראל, שאין מה מישהו רובם, באמת לא רוצים טרור, כמו שאנחנו חיים עם הדרוזים. היינו בהלוואי של שבוע שבר של השוטר, שהלך ללמוב, אבל תביני שאנחנו חפצים שלום. אזרחי מדינת ישראל רוצים שלום. אי אפשר להתעלם מערביי ישראל. אני מסכימה איתך, אני רק חושבת שחוק הלאום, אם הוא יעלה במתכונת, כשהוא יעלה, הוא נמצא על סדר היום, בסוף הכנסת תצביע על איזושהי, בקונפיגורציה של אלקין, לוין, איילת שקד, אתה מרים יד בעד? ימים יגידו, אני בעיקרון, אמרתי עקרונית, אני בעד החוק, אני מקווה שיעשו את התיקונים המתבקשים, אבל עקרונית, אנחנו מדינה יהודית, יהודית, דמוקרטית, צריך לשמר אותה, דווקא היום, שמנסים להרים ראש, ותראי איך מתנהגת חברת הכנסת זועבי בתוך הכנסת, באיזה פרלמנט בעולם תוכל לקום, הוא יכול לקום, חבר כנסת, ועשית נגד חיילי צהל ונגד אזרחי מדינת ישראל, ויש לו חסינות, והוא אזרח בכלל. אוקיי, צריך פה משהו להסדיר, יש פה איזשהו ליקוי מאורות נורא והיום בתוך מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית. אי אפשר להמשיך כך. אני חושבת שגם לממשלה וגם לחברי הכנסת והשרים, יש חלק במה שקורה, בטירוף מערכות שקורה בתוך החברה הישראלית. זה לא רק, אתה יודע, זה לא רק מה שקורה בחוץ, גם מה שקורה בתוכנו, ויש איזה אולי ניסיון לשנות פה סדרי בראשית, שלא צריך אולי לגעת. הדברים עובדים, אולי לא צריך לגעת בהם. אני לא יודע, הבית הזה לא נלקים מטעויות, יחד עם זאת ההידרדירות. הדוגמה שאמרת לך של חברת הכנסת זועבי, זה שערוריה, לסיד במרמרה. שזה יש בית משפט. כן, לא, אבל, שזה אבל, תר... אבל, יש בית אבל, משפט אבל, ויש משפטי לממשלה. והטיל אולי את מרב האנשים שמותר. אבל יש גם כן רשות, חוץ מרשות שופטת, יש רשות מבצעת ויש רשות מחוקקת. אזרחי מדינת ישראל מצפים מכנסת ישראל שתקום ותעשה מעשה, ממשלת ישראל שתקום ותעשה מעשה, לאור היית אומר, ההידרדירות או הפורקן הזה. דיברנו על דמוקרטיה. אם יש ציבור ישראלי שרוצה אותה כנציגתם בכנסת, אני לא חושבת שהרוב יכול לדרוס את המיעוט בצורה כזאת, אלא אם כן באמת היא חותרת תחת ביטחון המדינה, וזאת שאלה שצריך לבחון אותה בכלים אחרים. אבל בוא נמשיך. רוב ערבי ישראל לא היו רוצים לראות, רוצים לעשות פה בשלום, אני כך מאמין, והיא בעיניי, בעיניים שלי, בוגדת. אי אפשר לשמוע מילים, אמירות כאלה. לא ניכנס לזה כרגע, אבל יש המון נושאים שאנחנו רוצים בדיוק. לא מדינה מעולם השלישי, לכי לארצות הברית או לצרפת או לאירופה. יקום חבר פרלמנט ויאמר ככה, באותו יום הוא אחרי סורג ובריח, אין לו חסינות וגם אין לו אזרחות. אני רוצה להראות לך עכשיו פוסט שהעלית. זה מתקשר למשהו, תכף אני אקשר את זה למה שאני רוצה לדבר. העלית פוסט ב-30 באוקטובר, השנה לפני 3 שבועות, שמדבר על מה צריך לעשות לטרוריסטים. אפשר לראות את זה? בבקשה. אוקיי, הפיגוע הטרוריסטי אמש, זה היה בעקבות הזה, לא שהיה באותו זמן, לא ניתן, לא יכול לעבור עליו בשתיקה. הטרור המזרח ירושלמי משתלט על ירושלים וכוח ההרתעה גוסס. בקיצור, אתה אומר, ביתו של המחבל בפיגוע הקודם עדיין עומד על טילו, אני מצפה שכבר היום ייהרס, יש לשלול את זכויותיו של הטרוריסט במדינת ישראל. והנה אנחנו ראינו ששר הפנים, גלעד ארדן, שר הפנים החדש, שולל את האזרחות של טרוריסט. דבר שאתה לא עשית כשהיית שר הפנים. לא, עשיתי פעמיים, לצערי הרב. לא, לגבי הבן אדם המסוים הזה, שהיה מעורב בפיגוע בדולפינריום. עשיתי פעמיים, אבל לצערנו הרב, נשללה הסמכות של שר הפנים לשלול אזרחות, ללא חוות דעת של היועץ המשפטי לממשלה, ולאחר מכן גם בית משפט. זאת אומרת, כל הבקשות שביקשתי, היועץ המשפטי לממשלה דן בהם ולא אישר אותם. אגב, כשהייתי שר הפנים, ביקשתי לשלול את האזרחות גם של חברת הכנסת זועבי. והבקשה okay. מונחת. לא נחזור אליה. לא, אבל לא, אבל שאלת. אז okay. אני מונה, הייתה שלילת אזרחויות. תראי, אני שוב חוזר ואומר, אני משוכנע שרוב ערבי ישראל רוצים לחיות בשלום, זה לצד זה, בצורה טובה.
יחד עם זאת גם הם. לא היו רוצים לראות... צריך לשלול זכויות? ביטוח לאומי מילדים של טרוריסטים? מטרוריסטים, טרוריסטים, צריך לשלול להם זכויות. של הילדים שלהם לקחת את הזכויות של הביטוח לאומי, אם הם אזרחי ישראל, למשל מזרח ירושלים, החלנו את החוק, יש הם ילדים בני 4, 5, 10, שעכשיו ייקחו להם את קצבת... אני לא מדבר על פגיעה בילדים, אדם שהוא טרוריסט וכל מי ששותף לטרור, נכון, צריך לשלול את האזרחות. אבל את הביטוח לאומי מהילדים, את קצבאות אני הילדים? אני לא פוגע בילדים, אני פוגע באנשים להרוס עצמם. להרוס את הבתים. להרוס את הבתים, לפגוע. זה גם לפגוע בילדים. בסדר גמור. לפגוע. זה ענישה קולקטיבית. אתה בעד. תראי, אני חושב, אני לא רוצה ענישה קולקטיבית, אני רוצה אבל ענישה של זכויות של המחבלים, טרור ואלה ששותפים לטרור, כולל הריסת בתים של אותם מחבלים, על מנת ליצור הרתעה גדולה. אוקיי, ואם יש טרוריסט יהודי, כמו הרוצחים השפלים של אבו חדר, הילד הזה ששרפו אותו בעודו חי, גם לשלול אזרחות וגם להרוס את הבית? תראי, גם המקרה הזה, המקרה הקשה והמזעזע, שאנחנו גינינו אותו בצורה באמת חריפה, מקוממת, זה דבר נורא והיום, היה הרב אליקים לבנון, שהוא מראשי רבני הימין, קם ואמר דברים יותר קשים מהריסת בתים. אז את רואה שיש פה באמת התקוממות מהציבור היהודי כנגד מקרים קשים וחמורים. אבל לא יגידו להרוס את הבית שלו. אמרו, אבל אני שואלת אותך. אדם מה שהוא אמר, הוא אמר אפילו מוצאים להרוג אותו, עד כדי כך. לא, אנחנו לא נוטלים נפש. אז תביני לאיזה מעצה. וזה דווקא רב מהימין, רב אליקים לבנון, שהלך שיש לו דין רודף וצריך עד רבה ועד רבה. ולכן אני בא ואומר לך, אנחנו רוצים להגיע לשלום עכשיו. צריך לבחון את הדרכים הכי טובות והכי נכונות להביא לשקט באזור. הטרור מרים ראש, חייבים להביא להזיר את הביטחון האישי לאזרחי מדינת ישראל. אגב, אתה, כשאתה הולך היום, בעקבות, אתה יודע, בעקבות הפוסט שלך, אז מישהו בערבית העלה פוסט לדף שלך, אנחנו יכולים לראות, בבקשה. אוקיי, מיד יראו לנו אותו, ששם הוא אומר, בעצם אלוהים הוא האל גדול, הוא גדול אלוהים, הוא טבח, בעצם טבח גדול באים אליך, צאצאיו של קופים וחזירים. זאת אומרת, בעצם בעקבות זה, יצמידו לך הבטחה. אני אומר דבר פשוט, עד רבה. יצמידו לך הבטחה? אתה עדיין מעובדה. כן. אוקיי, לא נדבר על זה. אני אומר דבר פשוט. ישבנו באמת בתום השבעה, לא בתום השבעה, תוך כדי הישיבה, שישבו שבעה קדושי עליון שנרצחו בטבח אכזרי ונורא, בבית הכנסת בהר נוף. שם באו ראשי הדתות, מועצת ראשי הדתות, גם הרבנים הראשיים לירושלים, גם ראשי העדה הנוצרית, הערבית והדרוזית. Okay. ישבו ודיברו בצורה חריפה כנגד הגינוי. האמירה שנאמרה פה בפייסבוק, היא נגד גם האמונה שלהם, נגד מוחמד שכותב לא להרוג אנשים חפים מפשע ולא להרוג יהודים. כך אמר אחד השכים שם. אז אתה מרגיש מאוים? אני רוצה לשאול אותך, אתה מרגיש מאוים? אתה הולך היום, כשאתה הולך לתפילה בבית הכנסת בבוקר או בערב, מתי שאתה הולך לבית הכנסת, אתה מסתכל ימינה ושמאלה, או שיש לך פשוט מישהו ששומר עליך? לא, מי שומר עליי זה הקדוש ברוך הוא, אני לא מסתכל ימינה ושמאלה. אני, כולם מרגישים, האמת היא, כולם חוששים. אני בא לתפילה, והאזרחים באמת חוששים, מגלים מרנות. רבה, וכן חוששים לצערנו הרב, הביטחון האישי נזדק בירושלים. היית רוצה שיעמידו מאבטח עם נשק בפתחו של בית כנסת בימים האלה עד שירגע או עד שאינשאללה יבוא שלום? אני מקווה שלא נצטרך, אבל אם חייב אני שואלת אותך. אם חייב אחז יימשך, צריך הבטחה בגנים, בתי ספר, להחזיר את ההבטחה שלי. וגם בתי כנסיות, אם אין ברירה, ואם הממשלה לא יודעת לעשות די, ולא עושה די אמנת לעשות הטרור, שיתנו לפחות ההגנה לצד הצעדים שהממשלה אמורה לעשות למגר את הטרור, צריך לתת הבטחה יותר גדולה, ולתת את הביטחון, להחזיר את הביטחון לתושבים. בעקבות המצב, ראש הממשלה עמד בממשלה, או מעל במת הכנסת, אני כבר לא זוכרת איפה, מרוב שהאירועים רצים אחד אחרי השני, וקרא לכולם להצטרף לממשלת אחדות, וזאב אלקין התקשר ליו"ר המפלגה שלך, אריה דרעי, וקרא לו, ואתם בוחנים, אבל בואו נראה קודם סקר שעשינו פה בערוץ הכנסת, של מכון פאנלס פוליטיקס מיום חמישי האחרון. איזה מפלגות לדעתך צריכות להצטרף לממשלת האחדות? אנחנו מיד נראה את הסקר הזה, תוכל להעיר עליו. אז 45% רוצים שש"ס תיכנס לקואליציה. מה דעתך? מעניין, בוא נראה את כל הסקר, אני שומע על... העבודה 72%, קדימה 46%, יהדות התורה 40%, ומרץ מסתרכת מאחור עם רבע מהקולות. בעצם רוצים לראות את ש"ס, אתה בעד? קודם כל, מניסיון הפוליטי הקטן שלי, או שלא כל כך קטן. ככה יומיים, כן. אני רוצה לומר לך שבסוף לא תהיה ממשלה חלופית, זה יהיה כנראה לבחירות.
לא בגלל שהשותפים לא רוצים או עבודה או ש"ס ויהדות התורה. כי כבר נוצרה דינמיקה. כי נוצרה דינמיקה ואנחנו שנת בחירות בכל מקרה. אז אם אתה מגיע לממשלה... שנת בחירות בכל מקרה? צריכה לבחירות צריכות להיות ב-2017 בנובמבר. אנחנו נכנסים תוך השנה השלישית, אני מעריך שזה לא יחזיק מעמד. כפי שאמרתי לך בתחילת התוכנית, איזושהי קואליציה שנתניהו לא חפץ בה, איומים כל הזמן מבית. אז אין מה להיכנס לקואליציה, זה מה שאתה אומר. ואני אסביר. אם באמת הממשלה מסוגלת לעשות שינויים משמעותיים בעניינים חברתיים, שכבות ביניים, נושאים ערכיים, כל מיני חוקים שפגעו באמת במסורת היהודית ובערכים היהודיים, אם נתניהו מסוגל לעשות את זה, הוא יקרא למפלגות, אני מניח שאם הוא מסוגל להעביר את זה בשנה הזאת, תהיה קואליציה. תתמוך? אבל אני לא מאמין. אתה תתמוך שש"ס תיכנס לתוך הקואליציה? אם יש תנאים טובים, אני, אין לי אגו. מה שטוב לעם ישראל אני רוצה לעשות. אז בוא נראה, עשינו סקר נוסף. אני רק אומר לך, לא רואה סיכוי שאפשר לעשות את הדבר הזה, לא רואה סיכוי שיעמוד בתנאים של ש"ס, וגם לא של העבודה, וגם לא של יהדות התורה, ושל עוד, לא רואה סיכוי לזה, כי אתה בסוף קדנציה, כך או כך, גם אם זה לא רשמית של שנים, אבל הניסיון אומרת שלא, אני לא רואה כזה קואליציה. הדיבורים, יש להם איזה משמעות, בסופו של דבר הם מתחילים, הם לא יודעים לאן זה מוביל. אני לא מקדש את האופוזיציה, אני מקדש לשרת הציבור בתוך הממשלה. אבל לא בכל מהיר, אתה גם יכול לשרת ציבור באופוזיציה. בהחלט, אתם עושים את זה גם. היו, עכשיו עשינו סקר נוסף, אילו היו הבחירות מתקיימות היום, לאיזו מפלגה היית מצביע? הליכוד עם 20 מנדטים, הבית היהודי עם 19 מנדטים, ממש אוחז בעקבו של, בנט אוחז בעקבו של נתניהו, יש עתיד עם 13 מנדטים, התאוששו קצת, עבודה 13, כחלון עם 9, ישראל ביתנו 8, יהדות התורה עם 8, מרץ, ש"ס יותר קטנה מיהדות התורה עם 7 מנדטים, ויש סקרים שגם מראים 5 ו-6 מנדטים. אתה בטח מתרפק על התוצאה שאתה הבאת כיור של 12 מנדטים. אני מודאג. אין ספק שהנתון הזה, המספר הזה מדאיג. אתה רואה את הסקרים, זה לא מקום אחד. לא רק סקר אינטרנטי, אלא טלפוני, פעם אחר פעם. וזה ממש מדאיג אותי. אבל אני מאוד מקווה שאנחנו נצליח להחזיר את המצביעים האלה ולהחזיר אותם חזרה הביתה. להחזיר את הרע ליושנה, מה שנקרא. ושיאמינו במערכת של תנועת ש"ס ובתנועת ש"ס. יש היום איזה בעיה עם האמונה בש"ס ובמנהיגיה? תראי, יש משבר לא פשוט, אחרי פטירת מרן וכל מה שקורה. אני הרבה לא רוצה להיכנס פנימה בתוך הנושאים הפנימיים של התנועה, אבל אין ספק שהמצב הוא קשה. אני מודאג מהתוצאות, מהסקרים הללו. אני אעשה את הכל. כל מה שלי לידי, יהפוך כל אבן על מנת לחיות השורות ולהביא לשלום בתוך התנועה. אם מדברים על אחדות השורות, אז הייתה פגישה בינך לבין אריה דרעי אחרי נתק מאוד ממושך. נחל צהוב עובר ביניכם, לא דבר פחות מזה. אתה נותן איזשהו סיכוי לברית הזאת שביניכם, או ליכולת לחדש את הברית הזאת שביניכם? אף אחד לא תאמין. אוקיי. יש משבר אמון וניסו דברים... עמוק. עמוק. וניסו דברים לא פשוטים מיום השלישייה שהוקמה, ועד לפטירה של רב, וגם מהפטירה של רב, ועד התקופה האחרונה. אנחנו נזכיר במה אחרי שהמרן הלך, אחרי שאריה דרעי מונה, בעצם אמרו, תהיה טריום וירת, יש לי שיעה. אתה, אריה דרעי ואריאל אטיאס. זה לא קרה בסופו של דבר. בסופו של דבר המצב באמת הוא לא פשוט. כפי שאמרתי, משבר אמון אמיתי. אני אמשיך לעשות כל מאמץ על מנת לחיות השורות. זה לא סוד. הדבר הזה נבחן לאור זמן. זה לא יכול להיבחן באמירה, בדיבורים, לא המדרש עיקר אלא מעשה. צריך לבצע ולוציא את זה לפועל במעשים. אם אכן זה יהיה, אני אשמח מאוד. אני אעשה כל מאמץ, למרות שיש משבר אמון, כפי שאמרתי לך, גדול ולא פשוט. בינך ובין אריה דרעי. ואם אני מבינה נכון, אתה בוחן כל צעד שלו, כל אמירה שלו, כל התנהלות שלו, תחת זכוכית מגדלת. אני לא עובד ככה. אני עובד באמת לאור זמן בצורה אמיתית, באמת לראות עד כמה אפשר ליצור שותפות אמיתית, ובכך להזיר את המצביעים. כי לשבת ולהתחבק ולדבר ולעשות שלום בתקשורת, ובסוף זה לא יתבצע הלכה למעשה בצורה ברורה, הציבור לא יאמין לנו. אם זה יהיה אמיתי, ואני מקווה שזה יהיה אמיתי, שנינו עושים מאמצים, אני מאוד מקווה שאכן. גם דרעי עושה את המאמצים. אתה אומר, אני עושה את המאמצים הכנים, הטובים, הכבירים. הוא גם עושה אותם? אני מאמין, מקווה שכן. הוא לפחות אומר את זה. ימים יגידו. בשטח. ימים יגידו. זה יהיה לאור זמן. אוקיי, נראה אותך בכנסת הבאה ברשימת ש"ס? גם פה ימים יגידו. מעניין. טוב, אנחנו רוצים אם כך לעבור, אתה יודע, הבאת לנו, אנחנו ביקשנו ממך תמונות
ומצאנו גם כמה תמונות. אז בואו נעבור עליהם ונדבר קצת על אלי ישי. אלי ישי, שההורים עלו מתוניס, שבאמת אתה שירת גם בצבא, ואתה הצטרפת יותר מאוחר, נהיית יותר חרדי ממה שאתה היום. זה לא התחיל ככה. אבל בואו נראה קודם, הנה אתה עם הרב עובדיה. כמה געגועים? ענקיים, גדולים מאוד, אי אפשר לתאר. זה לא רק היה מורה דרך ומנהיג רוחני, אלא ממש אבא. ממש אבא. אני מכיר אותו כמובן משחר נעוריי, גדלנו על ברכיו, וזכיתי להיות קרוב אליו למעלה מ-30 שנה, מיום הקמת ש"ס, קרוב ממש. כך כמו כולם היינו שומעים את השיעורים. בעיקר ב-12 שנים שהיית יושב. בעיקר ב-14 שנים האחרונות, כיושב ראש תנועת ש"ס, הייתי איתו. הורדתי לך שנתיים ככה. כל בוקר, כל בוקר, לפעמים גם פעמיים ושלוש פעמים ביום, בוקר, צהריים וערב. אז בטח נפגעת נורא. כל שבת, כל שבת אכלתי עם רב סעודת שבת בבוקר. במשך 14 שנים, שבת. עם הבן שלו זה גם ימשיך? עם הבנים, עם הבנים שלי, חלק זה פעמים היו זה... לא, עם הבן שלו, הרב הראשי לישראל, זה ממשיך לא, עדיין? לא, הוא גם במקום אחר, זה כבר לא אותו דבר. זה שומע אותי, הוא גם לא איש פוליטי, זה רב ראשי לישראל, okay. הרב יניג רוחנית. הייתי בא עם משפחתי לפעמים, אבל ברוב המקרים זה לבד. ראש השנה, חגים, פסח, סוכות, שבועות, כל שבת, כל חג, סעודה שנייה, אני שועד איתו ומדברים ושרים ודברי תורה. אוקיי. ופשוט מרתק, איבדנו באמת איש מנהיג דגול, אוהב, רגיש. אבל שבסוף ימיו פגע בך. לא, ממש לא, ממש לא. פגע בך. קודם כל, ממש לא. אהבתי לרב, אינת לא היה בדבר. מה שהיה בסוף, איך שהיה בסוף, את הקופסה השחורה הזאת אני סוגר, ואני בבוא העת, אם יהיה צורך, אני גם אמר אותה, אבל לעת אתה, לא מעמילה. היה לי גם שיחה אישית מאוד מרגשת עם הרב עד יוסף לפני פטירתו, לפני שהוא רודם להרדמה שמנה הוא לא קם, אבל נשאיר את זה כרגע ככה. ביקש ממך לסגור את הקופסה השחורה סגורה? הוא לא ביקש ממני את הדבר אבל הזה. אבל אתה סגרת אותה לעת אתה. אהבתי, נכון, אהבתי אליו אינה תלויה בדבר, אהבתי אליו היא עצומה, ואפילו עוד יותר, וזה כך נבחן תלמיד מול רבו, ואחרי הסתלקותו לשמי מרומים, הגעגועים הם עזים, אי אפשר בכלל לתאר. את המציאות ואת החלל הגדול שנפער פה. אתה מתאר אותו כאבא, אבל גם, אתה יודע, יש לך אבא ואימא ביולוגים זכרם לברכה. מה אתה זוכר מהילדות שלך? איפה גדלת? גדלתי במלחה, שכונת מלחה בירושלים. גדלנו 10 נפשות בחדר אחד. אבא, עליו השלום, עובד בניין. אימא, עקרת בית. גדלנו במצוקה. זאת אומרת, לא נולדתי עם כפית זהב בפה, נקרא לזה ככה. אני מכיר את המצוקה ואת את הקשיים ואת הדלות. לא מספרים ולא מסטטיסטיקה, אלא ממציאות חיים. כך גדלנו, לכן הנושא החברתי. מה לקחת מהבית לדרך? מה הצדה שאבא ואמא נתנו לך לדרך? כל ההשקעה בחינוך. חינוך. ההסתפקות במועט, אהבת ישראל, אהבת הכלל. זה משם. פשוט משם, אתה גודל על פשטות, על אהבת ישראל, על הסתפקות במועט. ולא להדביע על ליבך. ממש ככה, שלא יגבע ליבנו לעול מעל, אנחנו שליחים של ציבור, כך צריך לראות את זה. ומעל הכל, זה לעזור לאנשים. עזרתי עוד משחר נעוריי, לקשישים, לבני נוער, לנזקקים. עוד מילדותי זה מה שעשיתי. אגב, הילדים שלך הלכו לצבא? הילדים שלי, כל אחד עשה מה שהוא רוצה. כן? לא תמנע מהם. כל אחד עשה מה שהוא רוצה. הבן שלך בן 19? בן 17. בן 17, סליחה. עוד 17. הוא ילך לצבא? אני הייתי בצהל, אני רוצה לספר לך שבציבור החרדי, קחי ניסים זה ורב ניסים זה. לא, לא, אני שאלת אותך, אל תשאלתי. אני בא עונה לך, אני עונה לך. בנו משרת, בנה יעשו מה שהם יחליטו. אוקיי, אבל הבן בן 17, בטח נקרא כבר לצו ראשון. עוד לא, הוא יקבל את ההחלטה בעצמו. הוא יקבל. מה, אתה תתמוך אם הוא ילך לצבא? מה שהוא יחליט, אני אתמוך. אוקיי, בוא נראה את התמונה הבאה שהכנת לנו. אתה עם נתניהו, הוא מנהיג טוב, ראש ממשלה טוב, במילה, כי אנחנו... כן, תשובה, כן. כן, סומך עליו. כן, סומך על הקדוש ברוך הוא. ביטחוננו בידיים טובות? אני סומך על הקדוש ברוך הוא, אבל הוא מנהיג טוב. בוא נמשיך הלאה. לא רצית יותר מדי לומר. שמעון פרס, האיש והאגדה. באמת איש דגול. אני חלוק איתו בדרך המדינית, אבל... תראה איזה שר שחור היה לך שם. אבל הוא איש דגול. אין לנו לדבר, פרס הוא איש דגול. הפסדנו שהוא לא היה ראש ממשלה לתקופה יותר ארוכה? אני חושב שהוא היה בכל ההיסטוריה של הפוליטיקה, מבן גוריון. אבל הוא לא היה ראש ממשלה, הוא היה ראש ממשלה. אז זו תקופה קצרה, אבל הוא היה הכל. עכשיו מה, עד 120 אני מאחל לו, עד 120 בבריאות איתנה, או שהתמודד בחטיבה הצעירה של מפלגת העבודה. אוקיי, התמונה הבאה, בבקשה, שהכנו. פה באמת הקשר המיוחד שלך עם העדה הדרוזית. כן. עדה נפלאה. אני אומר לך, אני כל כך אוהב ומעריך את העדה הזאת בכל תפקידיי, כשרת העבודה והרווחה, ושוב שר העבודה והרווחה, ושר הפנים, ואחר כך שר התמ"ת, ושוב שר הפנים, תמיד העדה הדרוזית בעיניי, וכך הנהגתי. שותפה אמיתית לביטחון ישראל. לקחתי גם כנועץ דרוזי.
תמיד אמרתי, תנו להם יותר מכולם. כן, צריך לחזק אותם ואת הדור הבא שלהם. עדה מופלאה. והתמונה האחרונה זה בעצם הבית, לא, זה פה אנחנו רואים אותך בטח מסע בחירות של שס בשוק מחנה יהודה, אה? אתה הולך לשוק, אתה עושה קניות לאשתך? דווקא זה לא היה בזלות תקופת הבחירות, אתה רואה, אני שומע לא שעת ולא שום דבר, זה היה באופן טבעי שבאת לעשות קניות בתוך, בשוק, לא יצא לי הרבה, לא יצא לי הרבה, ברמותיי הרבים אני עסוק מאוד, אז אשתי קונה ממרכזי קניות קרובים לבית. אתה לא עושה קניות. כמעט ולא. אין לך מושג כמה עולה כיכר לחם, אה? לא יוצא לי לצערי הרב. אתה אין לך מושג, אני פעם צריכה לעשות לכם איזה שאלון, כמה עולה נסיעה באוטובוס. עוד התמונה האחרונה, אני כן רוצה אותה. הנה, זאת התמונה בעיניי שהיא הכי יפה. הנה פה אתה, אתה יודע, כבן אנוש, לא פוליטיקאי עם חליפה ועניבה, אלא באמת עם הילדים בשלג. נכון, זה כיף לנורמלי, אני מוכרח לומר לך, נחמה, אני מכה על חטא. התקופה מיום שאני שר, בגיל מאוד צעיר יחסית, ביתי הגדולה הייתה בת 8. היו ילדים, אלה עוד לא נולדו. ולאורך כל השנים, חבר ממשלה, קבינט, מטבחון, מנהל משרד, ראש מפלגה, אתה לא בבית, וגם כשאתה בבית, אתה לא איתם. איך ביתי אמרה לי? ביתי אמרה לי, ביום שפרשנו מהקואליציה והיה כל השינוי הפוליטי, ותוך כדי שיחה וצוחקת ומאושרת, אומרת לי, אבא, פעם ראשונה בחיים שאתה מדבר איתי, אתה מדבר אליי. אתה מדבר. וואו, תפסתי את הראש. זאת אומרת, כשאתה מדבר איתי, אתה פרוטוקול, סטנדרטי, כן, לא שחור לבן, אין לך זמן להביט, לדבר, להתייחס. זה פשוט קורע את הלב, כואב מאוד. אז אני משתדל היום, למרות שאין לי זמן, ואני מלא בדיונים, בוועדות, ובפגישות, להקדיש להם יותר. אבל אני יותר רגוע מבחינת העומס שאין אותו על הראש, אני יכול להקדיש להם טיפה יותר, וזה הרווח הגדול של המשפחה. אני מאוד מודה לך שבאת לאולפן שלנו. תודה לכם שהייתם איתנו, עד כאן חיידק פוליטי להיום, להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה השעה. אנחנו עוד שומעים אותנו מתחת לכותרות, אז מה אתה רצית להגיד? כמעט, חבל שעצרתי אותך, אולי היית אומר משהו. מה רצית להגיד? לא, אבל יצא לך יפה, אני חושב שזה באמת יצא לך... יצא טוב? כן, נכון, רגע, אבל... הרבה דברים שבאמת לא תכננתי לדבר עליהם.